שלום לכולם. אנחנו בעזרת השם נמשיך במסכת אבות, אבל היום נעשה שיעור מיוחד לרגל אה, יום פטירתו של מרן, רב קוק, זכר צדיק וקדוש לברכה, שחל בג' באלול. יש פה הרבה סיפורים, לא נספיק לקרוא את כולם. יהיה דפי מקורות, גל הצופים בבית. אה, נתחיל במקום מספר אחד. רבי יוחנן, כי הוה מסיים, <אח> ספרה דאיוב אמר אחי. כל פעם שהיה עושה סיום לספר איוב, היה אומר כך, יש אומרים כשעשה סיום, ויש פירוש מיוחד שאומר, לאחר שקבר כל אחד מבניו, רבי יוחנן מגדולי האמוראים בארץ ישראל, יש לו לפעמים מעמד של תנא. עורך התלמוד הירושלמי, כמה ילדים היו לו? עשרה. וכולם נפטרו בחייו. כשהיה הולך לנחם אבלים, הלוקח עצם של הבן העשירי שלו, אחרי שרואים את רבי יוחנן עם העצם של הבן העשירי שלו, כולם מתנחמים. אדם שקבר עשרה ילדים וממשיך לחיות, ממשיך לשמוח, אין נחמה יותר חזקה מזאת. אז רבי יוחנן, כאשר היה מסיים ספר איוב, ויש אומרים, כאשר היה קובר כל אחד מבניו, אמר, אחי, סוף אדם למות, וסוף בהמה לשחיטה, והכל למיתה הם עומדים. חברים יקרים, מה האנשים הכי מפחדים בעולם? למות. לא יודע למה. יש כל כך הרבה דברים מפחידים בעולם. יש רעיון, אני חושב, שלנון מגל. עם uh, הרב uh, חנן פורת, מכירים? רב מאוד מפורסם, שהוא אומר, הרב חנן פורת, אני לא מפחד למות. הוא חלה המחלה, אבל לא מפחד למות. הוא אמר, תראה בהמשך, למה לא צריך לפחד למות? נחשים, ג'וקים, חמאס, אני מבין, אבל מי, למות זה, אנחנו נראה בהמשך, למה? אשרי מי שגדל בתורה, אם אין מספיק דפים, מה להשתמש כל שניים באחד? ועמלו בתורה, ועושה נחת רוח ליוצרו, וגדל בשם טוב, ונפטר בשם טוב מן העולם. ועליו אמר שלמה, טוב שם משמן טוב, יום המוות מיום היוולדו. שלמה המלך, כידוע, קיבל לנו עשרות ספרים, רק שלושה נשתמרו בידינו, שיר השירים, משלי וקהלת. שיר השירים באיזה גיל הוא כתב? 12. מה אנחנו עשינו בגיל 12, ומה שלמה המלך עשו. נכון? חוץ משחר זה בעצם. ובמשלה כתב באמצע ימיו, וקהלת בסוף ימיו. כשאדם מגיע לסוף, הוא מבין שהכל אבל. נהנה בחיים עושה שתייה, בסוף, הכל אבל. אבל... ספר משלי כתב הרבה משלים נפלאים וגם בקהלת. אז שלמה המלך אומר, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. למה שלמה המלך אומר שיום המוות יותר טוב מיום הולדתו של האדם? נראה את המדרש, נגיד אותו בעל פה. המדרש אומר, תינוק נולד, מה כולם עושים? שמחים, מאושרים, אדם נפטר, מה כולם עושים? בורחים. היה שם פיקח אחד ואומר להם, אתם טועים טעות גדולה. כשאדם נולד, מה אתם שמחים? למה לא לשמוח? אתה יודע מה יעבור עליו בחיים. אתה יודע מה יעבור. אם האבא תמיד דואגים, מה יצא מהילד? איפה הוא יתגלגל? מה יקרה לו? אנחנו רואים, צערנו הרב, כמה ילדים, כמה נערים, כמה אנשים נרצחים, נהרגים. אתה לא יודע מה יעבור על העד. ילך בדרך של ההורים, לא ילך בדרך של ההורים. למה אתה שמח? אבל כשאדם נפטר, אם הוא נפטר בשם טוב, נראה בהמשך מה זה השם טוב. כשהוא נפטר ועשה מעשים טובים בעולם, אין מקום לבכות. אנחנו בוכים, כי אנחנו אנשי רגש. אבל מבחינת הנפטר עצמו, הוא מגיע למקום הכי טוב שיכול להיות. הכי טוב. כל אדם שנפטר, כשעשה מעשים טובים, למד תורה, מעשה חסד, ערכים טובים, הוא נמצא במקום כל כך גבוה. בטח כל אלה שנרצחו ושנהרגו על קידוש השם, מקומם בכלל, בכלל, בכלל גבוה. אנחנו בוכים, כי אנחנו מתגעגעים. אבל אומר... נכון, על החוסר, אבל אומר מרן הרב קוק, זה עצר באורות הקודש כמה פסקאות, בעומק, לי איזה דבר נפלא להבנה, הלכות אבלות, להתאבל, להתאבל, לשבת שבעה על הרצפה, לא להתכלה, כל הדברים האלה. מה המקור שלהם, דאורייתא או דרבנן? שלוש שיטות. שיטה אחת, נדחתה מההלכה, כל השבעה ימים דאורייתא, נדחתה מההלכה. שיטה אחת, יום הראשון מהתורח, אביתאבל, שאר הימים מדי רבנן, ושיטה שלישית, כל הימים מדי רבנן. כלומר, חוט אבלות לפי רוב הימים, או שבעתם, מדי רבנן. איך זה יכול להיות? אומר הרב קוק בעומק, באורות הקודש, אם היינו מבינים שמיתתו של האדם, זה בכלל לא מיטה, כי אנחנו חיים חיי חומר. מבינים שעולם העתיד, עולם הנשמות, זה עולם האמיתי. העולם שלנו זה מאבק. כשאדם נפטר, הוא הולך לעולם הרבה יותר טוב. אז הוא מאושר. אז למה אתה בוכה? למה אתה עצוב? בעומק, אנחנו חיים חיי רגש, אבל אם לנו חיים חיי שכל כל כך חזקים. אם האמונה השכלית הייתה טבועה בלב, ברגשות, לא היה מקום לאבלות, ככה הוא אומר. ככה אמר הרב קוק. בגלל שאנחנו לא חיים בתודעה הזאת, אנחנו חיים, אנחנו מתגעגעים. על החוסר אנחנו בוכים. אבל צריך לדעת, כשאדם נפטר, הוא לא באמת נפטר, הוא רק מתחיל. הוא מתחיל את העולם האמיתי. זה עלמא דשיקרא. עולם הבא זה עלמא דקשות. עולם האמת. ולכן, כשאדם נפטר, בשם טוב, הרבה יותר טוב מיום הלידה. כי יום הלידה, אתה לא יודע מה יעבור על הילד, איפה הוא יתגלגל, באיזה מקום יהיה, ילך בדרך של ההורים, לא ילך בדרך של ההורים. אתה לא יודע מה יהיה. כשהוא נפטר בשיבה טובה, גם, גם, גם לא בשיבה טובה, כשהוא נפטר באמת, כשהטביע חותמו בעולם, אז זה אומר שלמה, טוב שם, משמן טוב, ויאמר בן אדם. ואז המדרש אומר דבר כזה. לפעמים אתה לוקח, יש לך הפלגה. הפלגה. שמח, הולך לשיט, סוחר איזה, לא ככה, אונייה, לא משנה מה יחטא, כיף להפליג או לא כיף להפליג, שמחים כולם, כשחוזרים, עצובים, וואה, נגמר כל כך מהר, נגמר ההפלגה. השם פיקח אחד ואמר להם, הפוך, כשאונייה, הספינה, הולכת לים, כולם שמחים, מתחילה ההפלגה. הפוך, אתה יודע מה יקרה בהפלגה? איזה סופות. איזה שיטפונות, איזה מושלש ברמודה, לא יודע מה, יש כל מיני דברים, אתה יודע מה יהיה? לעומת זה שהאונייה חוזרת מההפלגה, ברוך השם לא קרה שום דבר. אותו דבר, כשאדם נפטר מן העולם, ונפטר כשהטביע חותמו בעולם, אז זה נאמר טוב שם משמן טוב, יום המוות מיום מוולדו. על מרן הרב קוק זצ"ל, כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה סיפורים אפשר לספר. שלא יקיפו את אישיותו הרבגונית, אישיותו המיוחדת, מגדולי המקובלים, מגדולי פוסקי ההלכה, מגדולי המשוררים, מגדולי הפיל... הכל, הכל, ממש הכל היה בו. אני הספתי כמה סיפורים מכל מיני מקומות, נקרא את רובם, מקווה שנספיק את רובם, לראות אם אפשר להשתמש, להביא... אביעד, תביאו לו אולי אפסדה שתשתמשו ב... טוב, נתחיל... מהגאון רבי אריה לוין. כולכם שמעתם רבי לוין, צדיק יסוד עולם, מכונה אביה, אסירים, מאוד העריך ואהב את הרב קוק, והרב קוק אהב אותו מאוד. יש אומרים שהרב קוק אמר רבי לוין, שאם היו שלושה רב אריה לוין בדור, המשיח היה מגיע. משהו מיוחד, מיוחד, צדיק, יסוד עולם. אז הוא אומר, אה, אה, הוא מספר כמה סיפורים עליו, נקרא את הפסקה השנייה במקור מספר שלוש. שקידתו העצומה בתורה לא הפריעה אותו מלהשתתף כל ימיו בצערן של ישראל. יש גדולי עולם, תלמידי חכמים, לומדים תורה, אבל פחות עסוקים בצורכי ציבור. מרן הרב קוק זצ"ל היה מתמיד גדול. כשהוא למד בישיבת וולוז'ין, ישן ארבע שעות ביום, בלילה. ארבע שעות. התמדה שלו הייתה גדולה. הרב הנציב, ראש ישיבת וולוז'ין, שהיה רבו של מרן הרב קוק זצ"ל, אמר שלו קמה ישיבת וולוז'ין, רק בשביל הרב קוק היה שווה. עד כדי כך. היה מתמיד גדול. וגם אחר כך, שיהיה רב בכמה מקומות, הוא התחיל מזוימל, אחרי זה בויסק, אחרי זה יפו, אחרי זה רב ראשי לארץ ישראל, הראשון. כלומר, הראשון לציון כבר היה שנים הספרדי, אבל הוא היה הרב הראשון האשכנזי לארץ ישראל. הוא בעצם מסתר הרבנות הראשית. והוא הוא, הוא עסק הרבה בצורכי ציבור. ואף על פי כן, כל זמן שיכל ללמוד, היה לומד. אומר דבר כזה. הוא מסר נפשו עליהם במסירת נפש ממש, כרועה נאמן השליך את נפשו מנגד בעד כל אחד מישראל. ואז הוא מתאר תיאור אריה לוין. הרי איך אנחנו יכולים לקנות מידות? לומדים תורה. כולם לומדים תורה, מתחזקים. סיעת השערים, חובות הלבבות, פלא יועץ, גמרא. אנחנו לומדים רצון השם מחשבות, אבל מוסר אמיתות. אבל איזה השפעה הכי חזקה היום יש לנו כדי להתקדם במוסר, חוץ מלימוד? לראות דמויות מופת. שאתם תהיו הורים בעזרת השם, אם תהיו הורים טובים, הילדים שלכם יראו אבא ואימא טובים, זה החינוך הכי טוב שיכול להיות יותר מאלף דרשות ואלף שיעורים. כדרשות זה בשכל, ראייה זה חוויה. אתה חווה זוגיות טובה של ההורים, תהיה לך זוגיות טובה. סביר להניח. אתה חווה אבא שעושה חסד, אתה תעשה חסד. אתה חווה אימא שתורמת לכלל, אתה תהיה האדם כלומר, וגם כשאתה רואה דמות מופת, כמו רבנים צדיקים, גדול שימושה יותר מלימודה. אתה משמש אתה אתה את הערב, אתה רואה את ההנהגות שלו, זה חודר ממש. אז מתאר רב אייל לוין, אחרי מאורעות תרפ"ט, הרשעים, אז בזמנו, עשו אה, אה, פרעות בתרפ"ט, ת"ף 1929 למניינם, בכל מיני מקומות בארץ, בעיקר בחברון. רצחו באכזריות, קראתי, לא פחות מהטבח שימח שמם מחמאס עשו. לא פחות. אותם מנועים, אותם מונסים, דומה מאוד. כלומר, זה לא חדש. פרעיות שלהם כבר דורות. והוא יהיה פרא האדם, נאמר על ישמעאל. לא כתוב אדם פרא, פרא האדם. מבחינת תחבירית צריך להגיד אדם פרא, נכון? מיקרופון שחור. דף לבן שחור. כן? נכון? איך אומרים? קודם כל, כל, שם עצם, אחרי זה, שם התואר. כיסא גדול, לא אומרים גדול כיסא. אז איך אומרים פה פרא אדם? אדם, שם עצם פרא, תכונה. הפוך, אומר החפץ חיים, בני ישמעאל הם פרא אדם. הפראיות שבהם קודמת לאדם שבהם. גם אם הוא יהיה דוקטור, אומר החפץ חיים, זה לא יעזור. לא יעזור, כי הפראיות שבו... נשארת. אז עשו פרעות ביהודים, נוראיות, ומתאר רב אייל לוין, כשהלכתי עם הרב קוק, לא היה טלפונים כמו היום לכל אחד, היה טלפון ראשי כזה, הלכו לברר, שמעו שיש פרעות ביהודים, קשרו, ואז שמעו על הפרעות, מתאר רב אייל לוין, מה התגובה של הרב קוק? התעלף במקום. אני קורא את השורה בפסקה השנייה, מקום מספר שלוש שתי שורות מעשו. ויהי שהזכירו לפניו את ארון אלוקים, הריגת קדושי חסידי עליון, נרצחו שמה רבים, רבים, במיוחד בני ישיבה. ויפול אחורנית ארצה והתעלף. ואחר כך כאשר שב רוחו אליו, בכה בחימר וקרע את בגדיו, כמו על ספר תורה שנשרף, ועל בית ישראל ועל עם השם כי נפלו בחרב. ומשך איזה זמן אחר כך היה לך לחמו לחם דמעה, קצת בבכי, ומשקהו, דמעות, שליש, היה בוכה, בוכה, ולא שם כרית לראשו. אני אומר את זה כי זה חשוב. כל מה שלומדים עכשיו צריך לקחת גם אלינו. דבר לעצמי בעיקר. יש חטופים, יש הרוגים. כמה אנחנו באמת מרגישים את הצער. אנחנו צריכים לחשוב... בלי קשר, כן מסכימים לעסקה, לא מסכימים לעסקה, זה לא קשור בכלל. אבל לחבוט את הצער, חייל נהרג, יש חטופים, לבכות, להתפלל, באמת, להרגיש את זה. הרב קוק אחרי מאורעות תרפ"ט התעלף במקום. אנחנו, כדי להעלות דמעות, בדור שלנו צריכים לראות סרטונים. צריכים לראות סרטים, ואז אולי נזיל דמעות. הרב הוא לא צר סרטים, הוא רק שומע שהיה טבח במקום, הוא מתעלב. לא שם כרית לראשו, איך אפשר לישון עם כרית שקרה דבר כזה נורא ואיום? סיפרו לי על סבא רבא שלי, שעלה מתימן, הגיע לארץ, לא ישן על מיטה רגילה, על מזרון. איך אפשר לישון על מיטה כשבית המקדש עוד לא בנוי? בלילה כולם מורידים את המיטה על הרצפה, כולם על מזרונים. לא יודע, איך אפשר לישון כשהבית המקדש לא בנוי? אז הרב קוק חש את צער האומה. ואז ממשיך אב אריה, ומאת ההיא זקנה קפצה עליו והתחיל להרגיש איסורים קשים, למרות שהרב קוק יודע שהכל לטובה. כל הכתבים שלו מלאים שהכל לטובה. אבל לצער, הוא מרגיש. אולי זה היה גורם למחלתו האנושה, הערת סוגריים, הרב זצה נפטר מסרטן, אם אני זוכר נכון, מסרטן הדם. צדקתו וחסידותו ופרישותו לא דומיה תהילה, לא הכיר בצורת הדזוז הכלל, לא התעסק בכספים, לא עניין אותו כספים. אותנו יותר מעניין כסף מאשר תורה. כן? אבל לא עניין אותו הכל. והיה מסור בכל רמה חבריו, לאהבת המקום, לאהבת ישראל ולארץ ישראל, לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים, מהנעלבים והסולחים אף לאלו שהציבו את רוחו התיאור. תראו, אין זמן לדבר על זה, אבל לרב קוק זצ"ל היו הרבה התנגדויות. תראו, בהיסטוריה תקראו. הרבה פעמים שיש דבר גדול שמגיע לעולם, יש התנגדויות. רמב״ם, מי לנו גדול כרמב״ם? מה עשו לספרים שלא חלק מהם? שרפו אותם. הרמח"ל אותו דבר, רבי נחמן גם אותו דבר, גם הרב קוק זצ"ל. היה התנגדויות, אין הזמן כרגע מה הסיבה להתנגדויות, אבל רדפו אותו כל מיני גורמים קיצוניים, לצערנו הרב, לפעמים נרדף מימין ומשמאל. כל מיני, ואף על פי כן לא סר מהדרך. לא סר. גם כשזה היה ביזיונות קשים ביותר. ואז, ושמעתי אומר רבי אריה לוין, כמה פעמים מפיו הקדוש, שהיה מתפלל בכל יום עליהם, שלא ייענשו חלילה בסיבתו וסולח להם. איזה מדרגות. מתי לאחרונה עצבנו אתכם איזה מישהו? נכון, טוב, אתם צדיקי אף אחד לא, אבל נגיד, נכון כך הרבה אבא שיצבנו אתכם? סלחתם להם או שאיחלתם להם כל מיני איחולים מיוחדים? נכון? זה לא, הרב קוק, אין. סלח כל לילה. סלח, הוא לא רצה שאנשים יענשו. על מה שעשו לו, ביזו אותו. לא סח שיחה בטלה מימה בלי תועלת. ואז הוא מתאר, סיפור, אני אגיד בעל פה, הוא מתאר את הפגישה הראשונה שלהם, רב אריה לוין, עם הרב קוק. נפגשו בחולות יפו. היום שמה זה בניינים, כל יפו תל אביב זה פעמי חולות. ואז נפגשו, הולכים בדרך, ורב אריה ראה איזה פרח, כתב אותו. הרב קוק רשו כתב פרח, מתחיל לרעוד, להתחלחל. סטסיה, מה עשיתי? שלא רב אריה, מה עשיתי? אמר לו, דע לך מימיי, לא כתבתי צמח סתם. שאין לך שום צמח, שאין לו מלאך שמכה על קודקודו ואומר לו גדל. רגישותו לבעלי חיים, אפילו לצמחים. למה לכתוב צמח לבטלה? אם אתה כותב פרחים לאשתך, מצוין, אם זה מוגן כמובן, אם זה לא מוגן, אז הוא כתב. אבל למה לכתוב צמח סתם? הוא מרגיש פשוט החיות בכל העולמות. וגם צער בעלי חיים. גם בנו, הרב צבי יהודה, זצ"ל. יש כמה סיפורים, זה סיפורים אה, ידועים. הוא היה רואה נמלים, מלא נמלים, אפשר, הוא לא יכול לדרוך עליהם כי זה היה הרבה, היה עושה סיבוב כדי לא לדרוך עליהם נמלים. סיבוב. פעם אמרתי לאשתי, יש דבר משותף ביני לבין הרב צבי יהודה. היא ברצועה קשור, אני ברצועה קשור. שנינו זורקים שקית זבל, לפח עושים פסס פסס לפני כן. למה? הרב צבי יהודה לא רצה לזרוק בטעות, על מה? חתולים! אבל אני זרקתי בטעות על חתול, מאז קפץ על ה-12 בעל החתול שחור, מאז אני עושה פס פס כדי ש... הבנתם? אבל זה לא... הרב צבי יהודה יעצר בעלי חיים כל כך, גם הרב קוק, רגישות לכל ההוויה. לא רק לבני אדם, יש אנשים טועים, מרחמים על בעלי חיים, צמחוניים, אבל בני אדם, איך הם מדברים עליהם? אל תהיה. הרף הוא גם בני אדם ריחם, גם צמח... הכל. זה מדרגות גבוהות. כשאדם כל כך קשור התורה, הוא מצליח להיות רגיש לכל הסביבה. נתקדם. מקור מספר ארבע, זה אולי הסיפור הכי אהוב עליי. עדות מפי אברהם יצחק נריה, בנו של רבי משה צבי נריה, הרב נעז עצה לקירת הרב קוק כמדומני ארבע חמש שנים. הוא כתב הרבה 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 סיפורים על הרב קוק. הוא היה פורה ממש. הוא היה ראש ישיבת כפר הרועה. אבי, זיכרונו לברכה, אמר שהאדם, שהאדם שהכי השפיע עליו בהתוויית דרך, באישיות, זה הרב נריה. היה עכשיו ככה, וגם הוא מכונה אבי הכיפות הסרוגות. היה גדול עולם. אז זה עדות מפי הבן של הרב נהיה. ארבע, בביקורי את רב אריה, מתאר הבן של הרב נהיה, שאלתי אותו, מה הייתה הנקודה המיוחדת שברב קוק זצן? מה? רב אריה ענה מיד, בלי להתלבט, שבירת המידות. והוסיף שהרב בילדותו היה קנאי מאוד. אני אגיד עכשיו בעל פה סיפור מדהים. הרב באופיו הפנימי היה קנאי. יכל לכעוס במהירות. והוא הצליח במשך שנים לעבוד על עצמו, להגיע לעין טובה, נינוחות, רוגע, אהבת ישראל, מאופי קפדן, אופי קנאי לאופי נוח. חברים יקרים, מה תפקידנו העיקרי בעולם? למה באנו? שבירת המידות. אני אסביר. נושא חשוב. אומר הרמח"ל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, ככה הוא פותר את הדשרים, שהתברר והתעמת לאדם מה חובתו בעולמו. לא כתוב בעולם. וחזל אומרים, איזהו גיבור הכובשת, יצרו, לא כתוב את היצר. מה שאתה טוב בו, אתה זורם. אתה צריך, באת לעולם בעיקר לעבוד על התכונות שאתה לא טוב בהן. עכשיו, כולם יש להם את שררה. כולם. כולם יש להם יצר הרע, נכון? כולם. אבל המינונים שונים בכל אחד. כולם בלשון הרע. אבל המינונים, כמה אתה אוהב לדבר לשון הרע, כמה אתה נכשל פעם ב-2,900 שנה. זה שונה אצל כל אחד. כמה אתה כועס, כל דבר מדליק אותך, או אתה כועס לעתים רחוקות. יצר האריות, כולם ביצר האריות. מה המינונים שונים בכל אחד ואחד? וכל אחד הגיע לעולם לעבוד על הנקודות חולשה שבו. מה שהוא טוב זה זורם. אבל מה שאתה לא טוב, אם אתה כועס, תעבוד על הכעס. תאווה לאוכל, תעבוד על תאווה לאוכל. בעל ישאל תאווה ללשון הרע, תעבוד לשון הרע. עייף, עצלן, בקושי קם בבוקר, תעבוד. כל אדם שבירת המידות. איזה הוא גיבור הכובש את תצרו, לא את היצר. רב אריה לוין מתלהב הכי הרבה מהרב קוק זצ"ל, שהוא עבד על עצמו לתקן את המידות. זה עבודת המידות, זה עבודה, חברים. עכשיו חודש אלול, אומר הרמב״ם, כשם שחוזרים מהווה, בתשובה על מעשים לא טובים, גזלת, גנבת, זה גם על תכונות והרגלים בנפש תחזור בתשובה. אל תגיד, אני עצלן, נגמר הסיפור, לא. אתה עצלן ותתגבר. אל תגיד, אני אוהב לאכול, אני סיכול להתגבר, אצל אכילה אתה מסוגל. אל תגיד, לא יכול לשמור על העיניים, אתה מסוגל. לא יכול לשמור על הלשון, אתה מסוגל הכול. באנו לעולם בעיקר לעבוד על הדברים הפחות טובים, על נקודות חולשה. ורב אריה הכי מתלהם מהרב קוק. שבירת המידות, שבאופיו הוא היה קנאי במשך שנים על ידי עבודה ותפילות לקדוש ברוך הוא, הצליח להגיע לשינוי, לאהבת ישראל כל כך גדולה, בלי קפדנות. זה מדרגה גבוהה ביותר. נתקדם. מקום מספר חמש. מספר הרב פרופסור שמואל מירסקי. פעם אחת ביקרתי אצל הרב, סמוך לאחר חתונתי, היה זה בשנת תר"ץ לאחר הפרעות הראשונות בירושלים. היה להם פרעות כל כמה שנים, עשו פרעות, כן? כל פעם תירוצים אחרים מערבים. הרב עשה בראש השולחן ומסכת כתובות פתוחה לפניו. והוא יושב שקוע בהרעורים. עודני שוקל בדעתי כיצד לגלגל את השיחה לשאלת היום, והנה, לפתע ראיתי איש אחר יושב שם והאיש הזה הוציא נייר, ובפנותו אל הרב אמר, שימו לב ציטוט, רבים אומרים, כאילו היה רבנו, הרב קוק, מגלה עכשיו את דעתו דת תורה, וכותב בגלוי שאין ברצוננו לכבוש את הארץ ולייסד בה מדינה עברית, כי אם לשבת בא לפני ה' כאבותינו שומרי החומות מעולם נטורי קרתא, כי אז היו גם ראשי הדת האסלאמית קוראים לשלום והפרעות היו נפסקות, ולא היה נשפך עוד דם נקי בירושלים עיר קודשנו. אם אני זוכר נכון, זה אותו הסיפור שהערבים איימו, לא בטוח, אני אומר בזיכרון, לא בטוח, איימו שיהודים לא יתפללו בכותל. ודרשו מהיהודים לוותר על הזכות שוותר על התפילה בכותל, אם לא, הם עושים בנו פרעות. ולחצו את הרב קוק להסכים לבקשה שלהם כדי למנוע טבח. והרב קוק, כמעט כנגד כולם, לא הסכים. אני אוותר? זה מה שאומרים עכשיו. ככה הערבים אומרים, שאם תוותרו, אנחנו נהיה נחמדים, לא נעשה שום דבר. והרב קוק לא פחד משום דבר. הוא לא חתם על שום ויתור. א', זה לא יעזור. שקרנים תמיד, יש להם תירוצים אחרים. ובית מישהו, לוותר? אני יכול לוותר על זכות להתפעל בכותל? כותל, חס ושלום, והוא עמד כנגד כל הלחצים. לשם הדברים האלה נזדעזע הרב. וכשהוא מסתכל בי, אמר בקול רועד, כיצד יכלה להיכנס בלב האיש הזה מחשבת מעל כזאת, בה השם ובעמו, שאני אחתום הזה? הלא בזכות בניין הארץ וכיבושה נגדו לכם, כל עוד חסרים חלקים בארץ ישראל, אין לנו שלמות. וחסרים הרבה חלקים. לא רק גוש כתיב שנחזור בעזרת השם, חסרים עוד הרבה חלקים, ארץ ישראל מורחבת. כשהארץ היא לא מלאה בשליטתנו, יש חוסר באומה, צריך לדעת את זה. אז אומר הרב קוק, הפוך, רק כיבוש נצליח להיגאל. לאחר הדברים האלה, קם הרב ממקומו וגרש את האיש מעל פניו. זה מתאים למה שאמרתי לכם מקודם, שהאופי שלו כן היה זה. הוא לא ויתר, פה הוא גרש אותו, מה זה הדבר הזה? מעולם לא ראיתי את רבנו בהתרגשות כזו. סיפור מספר 7 מופיע בפתיחה לספר אורות הקודש. מרן הרב קוק זצ"ל כתב כל כך, כל כך, כל כך הרבה כתבים. מעטים ערכו בחייו, הרוב ערכו אחרי מותו. את אורות הקודש ערך הרב הנזיר. היו לרב קוק הרבה תלמידים, השלושה המפורסמים זה הרב חרל"פ, שהיה ראש הישיבה אחריו. ובנו הרב צבי יהודה הכהן קוק זצ"ל, והרב דוד כהן הנזיר זצ"ל, שהוא התנהג כמו נזיר, ממש כמו נזיר. שערות ארוכות, לא שתה יין, גם לא בקידוש, היה עושה הלחלות, וגם בשר הוא לא אכן. נזיר מותר לאכול בשר, אבל הוא היה צמחוני. צדיק יסוד לו, היה צמחוני. והוא ערך את תורות הקודש. איך הוא הכיר את הרב קוק זצ"ל? מדוע הוא בחר בו להיות הרב? לא בגלל התורה שלו, לא בגלל החוכמה, סיפור מדהים. שבע, לפני כ"ז שנה, זה פתיחה לאורות הקודש, תקנו. ואני בשוויץ בבאזל, מי זוכר מה קרה בבאזל? הקונגרס הראשון, נכון? של הרצל, שם היה. עסוק בלימודי הדעות הפילוסופיות לתקופותיהם. כאילו שהוא היה סטודנט, אני חושב, לא בטוח. מדבר. מלא צמאון ושקיקה לאמת. כמה אנחנו צריכים להיות שוקקים לאמת. בייחוד האמת הישראלית, הגיעה אליי השמועה מהרב, הרב קוק, שנמצא אז בארץ זו, מזרח, הרב קוק היה באותה תקופה בשוויץ, במזרח שוויץ. והוא היה בבאזל. פניתי במכתב, ובקבלי תשובה חיובית, החלטתי לנסוע אליו. אחרי טבילה במימי הריין. איפה זה הריין? אף אחד לא היה בריין, אני מבין. זה נהר גדול מאוד באירופה? איפה, איזה מדינות הוא? מקיף? גרמניה, צרפת, אני חושב, נכון? לא זוכר, טוב, מה זה משנה? מצויד בשערי קדושה של רבי חיים ויטל, מלא ספק וחיקיון, עשיתי את דרכי להערה בערב ראש חודש אלול תראה. ש... עכשיו, לפני כמה שנים, תעשו חישוב? 90 שנה, נכון? סעפ. לא, 89 שנה. לפני 89 שנה בדיוק, קרה הסיפור הזה שקוראים עכשיו. באתי אליו, מתאר הרב הנזיר, כשהוא היה סטודנט, הוא עוד לא היה רב, מצאתי ועסוק בהלכה עם בנו, הרב צבי יהודה. נסבה שיחה על חוכמה יוונית וספרותה וכולי, נשארתי ללון אצלם. על משכבי לא שכב ליבי. לא אצליח להירדם. גורל חיי היו על כפות המוזר. מרגיש שיש פה אישיות גדולה, אולי הוא ימצא לו רב. והנה בוקר השכם, ואשמע כל צעדים, הנה ואנה. בברכות השחר, תפילת העקדה, בשיר וניגון עליון, הוא ראה את הרב קוק, איך הוא מתפלל, איך הוא אומר ברכות השחר, איך הוא אומר אל פסוקי העקדה. ואקשיב, והנה נהפכתי והאיתי לאיש אחר. הוא לא היחיד. שמעיד שהבחירה ברב קוק להיות הרב שלו זה בזכות התפילה. כמה אנחנו מתפללים את צערנו הרב בדור שלנו במהירות. דבר עצמי. לאט לבטא את המילים, להבין מה אומרים, את המחשבות הרב קוק השקיע, השקיע בתפילה. הוא לא אמר איזה אה, בזבוז. תפילה שלא הייתה. תראו תורת ראייה. פשש, לא יאומן. איזה... אחד הספרים המדהימים, הפירוש שלו על הסידור. כל מילה, איזה נקודות, הוא ידע את הקבלה בעל פה כל... מדהים. בזכות התפילה של הרב קוק, גם המחלף מעיד את זה, הוא מצא לו רב. אחרי התפילה מיערתי לבשר במכתב, כי יותר מאשר פיללתי מצאתי, מצאתי לי רב. היה חסיד גדול, הלך בתפילין כל היום, בלי שירו. היה לומד בוולוז'ין 60 דפים בגמרא כל יום. מתי לאחרונה סיימתם שלוש דפים בכל יום? שתי דפים, דף. שישים דפים בעיון. היה גאון, אבל התמדה. תדעו לכם שהרבה גאונים, סליחה, הרבה תלמידי חכמים, יצאו תלמידי חכמים ולא היו גאונים. הנציב רבו של הרב קוק, זה סיפור אמיתי. יום אחד שמע את ההורים שלו אומרים, הילד שלנו לא כל כך נראה מתאים לתורה. לא, לא, אין לא כל כך כאילו, הוא לא... שמע את זה ב... לא זוכר באיזה גיל, א', ב', משהו כזה, ואז הוא לקח את זה קשה. קשה שההורים, ש... כאילו שהוא, אתה יודע, הוא החליט שהוא יושב על הצור ומתמיד ונהיה ראש ישיבת בולוז'ין. יש לנו הרבה... תלמידי חכמים שצמחו, לא בזכות הראש שלהם, בזכות ההתמדה. אז נכון שהיה גאון, אבל לא התמדה. לא ויתר, התמדה. תשע, מספר הרב ישראל פורת, תלמידו של הרב, כי פעם נסע איתו בעגלה, וראה לנוכח העגלה, מול העגלה, ערבי המוליך שק זבל. והורה רבי ישראל פורת לעגלון לעקוף את הערבי כדי למנוע מהרב מלהריח ריח רע. משעמד הרב על כוונתו, מיכה בידו, ואמר, מה זה זבל? הלא יש להסתכל על זה כי פרחים העתידים לצמוח ממנו. פעם לא היה זבל פלסטיק והכל, היה, אתה יודע, דברים טבעיים. הוא אומר, הזבל הזה יכול להצמיח, ובכלל הרי זבל זה משמן ומטיב את אדמת ארץ הקודש. מדהים, אה? איזה ראייה. אז כל אחד שמעכשיו זורק זבל, קח את הסיפור הזה, תחשוב, אתה זורק עכשיו משהו? לא, לא חייב ל... כן, עשר. הוא מתאר, נגיד, בעל פה, אתם זוכרים בלימוד תנ״ך, כולכם יודעים תנ״ך, כמעט בעל פה, איזה אישיות בתנ״ך כמעט ולא הייתה לו לאופוזיציה, או לא הייתה לו לאופוזיציה. למי לא לאופוזיציה מכל הגדולי עולם שלנו בתנ״ך? איך? שלום היה לו. לא. יהושע בן נון. יהושע בן נון, כנראה היחיד שלא הייתה לו... כולם היו מבסוטים. כולם. אפילו מרדכי היהודי, בסוף מגילת הסתם אנחנו אומרים, כי מרדכי היהודי, משנה למלך, אשוורוש, רצוי לרוב אחיו. לא כתוב לכל אחיו. למה לא? תראו מה עשה מרדכי בשבילכם. אומר בן עזרא, אין מצב שיהודי מספק את כולם. יהודים קשים, יהודים הם לא פשוטים. זה <laughs> סיפור שאני אוהב לספר, שפעם... Uh, צ'רצ'יל, צ'רצ'יל, שמעתם צ'רצ'יל? הוא חושב שאת אנגליה. נפגש עם בן גוריון. נפגש בן גוריון. וראה אותו שהוא כזה מעורער, כזה זה, זה. אמר מיסטר בן גוריון, מה אתה מעורער? מה אתה זה? אני ראש ממשלה של מיליוני אנגלים, ואתה כולה שלושה מיליון ישראלים. אז היו שלושה מיליון. מה אתה כזה לחוץ? מה אתה מעורער? אמר לו מיסטר צ'רצ'יל, זה תרגום בעברית כזה, אתה ראש ממשלה מיליוני אנגלים. כל מה שאתה אומר, קדים קידא. אני ראש שלושה, שלושה מיליון ישראלים, כל ישראלי הוא גם ראש. ממשלה גם שר. ביטחון, שר כלכלה, אה, הישראלים הם דעתנים. מה נעשה? זה האופי שלנו. דעתנים. ישראל, ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. 600 אלף גוונים של אופי יהודי. לא פשוט. ארה״ב כמה מיליונים יש? 350. כמה מפלגות? שתיים. בארץ כמה מפלגות? לפני הבחירות 200, אחרי הבחירות... איך אתה מסביר את זה? תגיד, שתגענו לגמרי? ישראלים טעתנים, לטוב ולרע. כי יש אמת, לא מוותרים, לא זה. אבל גם לפעמים, לצערנו, הפילוגים, וזה, וזה, זה לא פשוט. לטוב ולרב. הרב קוקייד על עצמו, שהוא נשמתו של יהושע בן נון. הוא צריך להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. זה לא פשוט. גם אנחנו צריכים בשאיפה להבין את כל האחים שלנו שחולקים עלינו. לא משנה באיזה מפלגה, להבין מה עומד מאחורי. הדעה של האם, הרי מה זה שנאת חינם? נמצא לנו בתשעה באב לפני כמה שבועות. שנאת חינם, ההגדרה שלה, הכי נראה לי ששמעתי, אני שונא אותך בגלל הדעה. לא עשית לי שום דבר. אם זה סכסוכי שכנים, סכסוכים במשפחה, זה לא שנאת חינם, היה רקע. אבל לשנוא על דעה, זה שנאת חינם. לצערנו הרב, בעם ישראל זה לא פשוט, כי כל אחד שומר על הדעה שלו. בקנות. אז הרב קוק התהלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. שתים עשרה. פעם אחת, הרב הנזיר מעיד, אמר לי הרב זצל בזו הלשון, לא נכנס אליי איש שביקש ממני טובה ולא מילאתי מבוקשו. השתדל למלא. מבוקשים של אחרים, כולנו צריכים ככה. להיות יהודי טוב, ביקשו ממך משהו, קשה לך, תתאמץ. והסיפור המדהים, אמרנו שרדפו אותו כל מיני. פעם אחת, אחד מראשי הקנאים שרדפו את הרב קוק זצ"ל, לא אזכיר את שמו, שהוא, הבת שלו הייתה צריכה לעבור ניתוח. והניתוח הזה לא היה בארץ, היה כמדומני באיטליה, משהו כזה. והבריטים לא הסכימו לאף יהודי לעזוב את הארץ, משהו כזה, בלי אישור של הרב קוק. דרך אגב, גם הרב קוק זצ"ל, הבריטים סמכו עליו, נתנו לו אפשרות להביא יהודים מחוץ לארץ, לארץ. כלומר, הבריטים מסרו ליהודים להגיע לארץ, אבל אם הרב קוק חותם, מקרה מיוחד, ככה הוא הביא לפה הרבה, ניצל את זה והכל. הוא הציל את חייהם של הרבה תלמידי חכמים. הרב אלישיב זצ"ל מגדולי הדור הליטאי לפני כמה שנים. בזכות שהרב קוק זצ"ל העלה את סבא שלו ואבא שלו, והוא כשהתינוק, הוא ניצל ממוות, נכון, מהשואה. מהשואה. הרב קוק הציל הרבה אנשים. בכל מקרה, אז ראש הקנאים, הבא הבאסו צריכה לעבור ניתוח, אני חושב, באיטליה, ובלי אישור של הרב קוק הוא לא יצא מהארץ. מה הוא עושים? הוא יבוא לרב קוק, הוא גדול המבזים שלו, איך הוא יבוא לרב קוק? פיקוח נפש דוחה הרב קוק, נכון? פיקוח נפש חייב זה. נכנס לכיוון הבית, המזכיר ראה אותו, העיף אותו מכל המדרגות, לא הסכים שייכנס. ואז הוא רש איזה משהו, מה מה קרה, מה קרה? אמר לו, שייכנס. כתב לו מכתב המלצה, והוא העיד שמעולם הוא לא כתב מכלל המלצה בחום כל כך גדול. הבנתם מה זה הרב קוק? הבנתם מה זה שבירת המידות? הבנתם מה זה? אי אפשר להבין. אבל הדמות שלו, לא רק הגאונות בתורה, במידות. הרבה גאונים יש בתורה. ומזכירים, אני כשהייתי בהלוויה של הרב עובדיה יוסף זצ"ל, הייתי בהלוויה שלו. כמות אדירה. אחד הדברים שפחות אהבתי, הרבה דיברו על התורה. תורה, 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 הרב עובדיה יוסף מילה. אבל למה לא מדברים על המידות שלו? עבוד יוסף היה כל כך רחום וחנון, כמה מעשים טובים, כמה חסד הוא עשה, למה לא מזכירים את הדברים האלה? כל כך דברים נפלאים. תספר סיפור, תפרס את הרב עוד יוסף, אני אזכיר גם סיפור, מה השעה? בסדר, יש לנו זמן. עד אחת ורבע, המלאכה אחת ורבע עכשיו. נספר סיפור מדהים. סיפר אותו יהודי שעוסק עם נוער בסי, סיכוי, סיכוי, נכון? סיכון, סיכוי. והוא נסע, היה במילואים בצאלים, והוא חזר אה, באוטובוס, יש שתי אוטובוסים או שלושה עד רמת הגולן. הוא מספר שנסע איתו באחת תחנות, יושב, נראה מישהו נראה דיין, רציני, תלמיד חכם רציני, וישב לידו באוטובוס. ואז כמובן, דברי תורה התחילו לדבר, ומה אתה עושה, מה זה, ו... ואז הדיין אומר לו, אל תראה אותי ככה. עכשיו אני כאילו למד דיינות, וכשהייתי קטן, ההורים כאילו ניצולי שואה, ככה אומר על עצמו. לא ידעו איך להאכיל אותי. הייתי ילד בעייתי, הסתובבתי עם חבורת נוער ברחובות, עבריינים. עשינו שטויות, הרבה שטויות. יום אחד, היה כדורגל, בעדתי בכדור, והכדור עף לאיזה רחבה שמה, ופגע באיזה רב, עיף לו את הכובע. כולם פוצצים מצחוק, עף לרב הכובע. הלכתי להביא את הכדור, הרב רואה אותי. הוא אומר, תגיד לי, מה אתה עושה? מתחצף אליו, לא זוכר וזה, יש לך מקום להיות, וזה, זה. דיבה לא יפה, ואז אומר לו, הרב, אם אתה רוצה, תדע. קורה שהוא גם עני, לא היה מה לאכול אצל המשפחה, סיפור, משפחה מורכבת. ואמר, אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לאכול אצלי. אמרתי, נסרק את הקטע. באתי אליו, ואכלתי אצלו. סיום הארוחה הוא שואל אותי, אתה צריך משהו? אמר לי, כן. הנער אומר לה, לא תורה. מה צריך? כסף למה? לסינמה. יודעים מה זה סינמה? כל נוער. הרב הביא לו כסף לסינמה. טוב, אמר, אתה רוצה לבוא למחרת? גם. וככה הוא מתחיל, כשהוא רצה, היה רעב, לבוא אליו, גם שבתות. לימים הוא סיפר שהוא שם לב שהרב מביא לו את המנה שלו. הרב מביא את המנה שלו בשביל שיהיה לו מה לאכול, וככה נמשך, ואז הרב אמר לו, לא, אתה כבר פה, לימד אותו הלכות, מה לקיים. לימד, לימד, עד שהיה אצלו בן בית, וגידל אותו, ואותו עבריין נהיה דיין גדול וצדיק, אמר לו אותו אחד, תגיד לי, הרב הזה חי היום? בטח שהוא חי, הרב עבדיה יוסף זצ"ל. והוא סיפר שאולי היחיד, עוד כמה נערים זרוקים, הרב עבדיה יוסף כשהיה צעיר, ונתן להם אוכל ולימד אותם. אתם מבינים? מידות טובות. כמה צריכים להיות בעלי מידות טובות שהתורה שאנחנו לומדים תחדור באמת לאישיות. אז אומר הרב קוק, לא היה יהודי. נכנס אליי איש שביקש ממנו טובה ולא מילאתי מבוקשו. זה מעט שבמעט על מרן הרב קוק. זה נושא הפסקה הנפלאה של הרב בן היה על מה שהתחלנו. וגדל בשם טוב ונפטר מן העולם. תכלית השם אינו בשביל עצמו כלל. נכון? עדי, למה קוראים לך עדי? את השם שלך עדי? לא. בשבילי, אני קורא לך עדי, למה אתה נותן את השם שלו? בשביל אחרים שיקראו לו, יתקשרו איתו, אבל השם בשביל עצמו צריך? לא. תכלית השם, מטרת השם של האדם, אינו בשביל עצמו כלל, כי אין צריך האדם לשם מצד עצמו, מסתדר גם בלי השם שלו. כי אם מצד אחרים שיקראו בשמו, יאיר, בוא לפה, תעשה לי טובה. אביעד, בוא, זה השם בשביל אחרים. על כן, תואר שם טוב, מה זה שם טוב, נופל, הכוונה, הכוונה, על ההשלמה שפועל על זולתו כפי ערכו. השם שלי, אני לא צריך אותו בשבילי, בשביל אחרים. מה זה שם טוב? שאני מצליח להשפיע כל כך טוב על אחרים. ונמצאנו למדים, שזו חובת כל אדם המעלה, כולכם רוצים להיות אנשי מעלה, לא אנשים רגילים, אנשי מעלה איכותיים, שלבד שלמות עצמו, יעסוק בהשלמת זולתו. חוץ מהשלמות שלכם, תהיו אנשים טובים, תתרמו לזולת, לאנשים פרטיים ולכלל. וזהו השם טוב של האדם, שהוא לא לעצמו, הוא גם תורם לכלל, הוא מרגיש כ... כחלק מעם ישראל. והפעולה על זולתו תגדל ביותר כל מה שיבואו הדורות הבאים, כי לפעמים... ציון, מדהים, הרב כותב את זה בעצם על עצמו, זה נבואה על עצמו, כי לפעמים לא התקבלו דברי חכם בדורו בתקופת הרב קוקאמה הבינו את הדרך שלו, מעטים. מעטים הבינו, כי לפעמים לא התקבלו דברי חכם, וגם הרמב״ם שרפו את הספרים שלו, והרמח"ל ורבי נחמן, שרפו, לא קיבלו אותם בזמנם. ואין בני דורו מכירים ערכו ואינם מעמיקים בדבריו כל כך. על כן אינו מועיל להשלמתם לפי רוממות, הוא לא מצליח להשפיע, כי לא מבינים את סוף דעתו. ובדורות הבאים, כששר הקנאה וההרגל המעוור עיניים, הרבה פעמים, לצערנו הרב, יש מחלוקות שנובעות מתוך קנאה. אפילו השבטים הקדושים מכרו את יוסף הצדיק לשם שמיים, אבל... היה שם גם קינה, ויקנו בו יחיו. אז מזדקקים דבריו ומתבררים, וילכו רבים לאורו, כמו נבואה אומר הרב קוק על עצמו, שבתקופתו פחות הבינו. היו שהבינו, אבל לא. והיום, ברוך השם, רוב הציבור הדתי-לאומי הוא תוצאה של תפיסת מרן הרב קוק זצ"ל, ודעו לכם שיש שינויים ויש התקרבויות בשאר הציבורים. מתחת לשטח, ועל פני השטח לתורת מרן הרב קוק זצ"ל, שיהיה התורה הגואלת שמחברת בעצם בין קודש לחול, בין מדינה לרוח, בין כל הדברים האלה, ונזכה שאור חדש על ציון יאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו, כל עצמם של הרב קוק זה אורות, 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 שנזכה לאורות גדולים, וגאולה שלמה במהרה בימינו, אמנו.